שלום לכם, ערב טוב כאן מהאצטדיון בנוף הגליל, משחק צמרת בליגה הלאומית, מחזור 26, מארח כאן באצטדיון הזה את הפועל אום אל-פחם מול מכבי בני ריינה, מקום רביעי נגד מקום שני, 37 נקודות מול 41 נקודות. נגזר, הפועל אום אל-פחם נגד מכבי בני ריינה, אחת מהן עשויה בסופו של יום לעלות למקום שמוביל בסוף העונה הזו לליגת העל. ואיזו אווירה יש כאן באצטדיון הזה, מצד אחד אדום של אום אל-פחם, למעלה מ-1,500 אוהדים, הצד השני בני ריינה גם הם מביאים מאות של אוהדים לאצטדיון כאן בנוף הגליל. והנה ההרכבים, מוחמד אבו ניל הוא השוער של בני ריינה, נאיל חוטבה, יעקב אבבא, נמיר אגש, רף רבח, יניב בריק, אייזק נורטי, ריף מסיקה, אמיר אגייב, בנג'מין קוקו וחוליו סזר, ה-11 של אדם עדיה. תומר ליטבינוב הוא השוער של אום אל-פחם, סרדל, מחג'נה, בן בנישתי, שמי, פטרצי, ים כהן, סמדיה, עמר, שמש וגיא טען, הם ה-11 של מוטי וניר שהיום מורחק, וכאמור העוזר שלו הוא שם חלילה, הוא זה שמעביר את המשחק. דוד פוקסמן הוא השופט הראשי, רוסטי טליס, אימנואל רפאלי, צמד הכוונים, מג' דרוש רוש הוא השופט הרביעי. אדום נגד צהוב, אום אל-פחם באדום המסורתי. כבר אפשר לראות את האבוקות שנזרקות לדשא, ודוד פוקסמן השופט הבינלאומי עוצר את המגרש. אילו תמונות, איזו אווירה, וכמה שזה מסוכן בתוך היציע של אום אל-פחם. ומן הסתם גם הקבוצה הזאת תבוא לבית הדין ותצטרך לתת את הדעת על איך מאפשרים להכניס כמות כזו של אבוקות ונפצים לתוך מגרש כדורגל. כל כך הרבה שוטרים, כל כך הרבה סדרנים כאן על הסדר באצטדיון הזה, ידעו שהמשחק הזה נפיץ. ודוד פוקסמן יוסיף את הדקות האלה במחצית מן הסתם. הפועל אום אל-פחם במקום הרביעי, אמרנו 37 נקודות, 10 ניצחונות, 10 תוצאות תיקו, 6 הפסדים, יחס שערים של 32-27. שבוע שעבר הפסד לראשון לציון, הפסד שלווה בטונים צורמים אחרי שאום אל-פחם משתף את שחקן עם כרטיסים צהובים. בני ריינה במקום השני, 41 נקודות, 11 ניצחונות, 8 תוצאות תיקו, 6 הפסדים, קבוצת ההגנה הטובה בליגה, 21 שערי ספיגה סך הכל, כובשת 30 שערים, והיא מגיעה למשחק הזה אחרי 4 ניצחונות רצופים. ולא משנה מי מבין הקבוצות האלה תעלה בסופו של דבר לליגת העל, חוויה מובטחת ביציעים, גם מהצד של אום אל-פחם, גם מהצד של בני ריינה. אנחנו יכולים לדווח כבר על שני עצורים בזריקת האבוקות האלה לדשא. אום אל-פחם במערך של 4-4-2, בני ריינה עם 4-3-3, מסורת אצל אדם עדיה, אימן גם באחי נצרת, היה בקאוקב, הוא מגיע לכאן לבני ריינה ועושה עונה גדולה. גיא דן עם הכדור, אבל זה יוצא קודם החוצה ויהיה כדור צהוב מהחוץ. בנג'מין קוקו ראשון עם הראש, הנה הוא בנג'מין קוקו, זה גם בהפועל כפר סבא. כדור החוץ יוציא הקפטן נאיל חוטבה, אקס הפועל תל אביב, שחקן נבחרת ישראל בעבר, שחק שנים רבות במכבי אחי נצרת, היום כאן בריינה. כדור נגע באחרון, יהיה כדור חוץ של אום אל-פחם עם אופיר בן בנישתי שמחפש שם את גיא טען. איסק נורטי לפניו,
שחקן שמגיע מגנה, בן 21, הילד המוכשר הזה, שומר צמוד שם על גיא דן. עידן שמש עזב את הפועל ירושלים לכסף הגדול של אום אל פחם כדי לנסות לסייע לה לעלות ליגה. בוא נראה עכשיו אולי הזדמנות מכאן ביתה מרחוק. נורטי עומד שם באמצע. פטרצי מכיר את האצטדיון הזה היטב, החל את העונה בנוף הגליל. יכול לשחק גם כבלם היום בעמדת הקשר האחורי. בן בנישתי. סרדל. שתי הקבוצות בחלון העברות השקיעו לא מעט כסף. אמיר אגייב הגיע לבני ריינה, הזכרנו כבר את עידן שמש שהגיע לאום אל פחם. עכשיו זהו ים כהן, מעביר לפטרצי. האחורנית עד לסרדל. כדור ארוך. מוחמד אבו ניל יוצא וקולט. מוחמד אבו ניל, ארבעה משחקים כבר בהרכב של אדם אדיה, החליף את גולן אל קסלאסי. בשער של בני ריינה עד עכשיו עושה עבודה טובה. בן בנישתי ראשון, סמדיה לא מגיע. אשרף רבח מעביר את זה לריף מסיקה, מי שמוציא לפועל כמעט את כל ההתקפות של בני ריינה, עונה אדירה לריף מסיקה שגדל במכבי נתניה. כבר לא ילד, אבל הניסיון שלו בליגה הלאומית בוודאי מוסיף. כדור חוץ ארוך, קוקו לא מצליח להשתלט, שמש מגיע, אבל נורטי ראשון. בני ריינה פותחת את המשחק הזה טוב יותר מבחינת ההחזקה בכדור, מנסה להראות מי בעלת הבית, היא מגיעה מהמקום השני, הפייבוריטית לפני המשחק, ארבע נקודות מפרידות בינה לבין החברים אום אל פחם. יעקב אבבא, לאה גייב, מסיקה עם הגליץ', כדור נשאר ברגליים אדומות, עם סמדיה. יכול היה להיות חלק מהסגל של הפועל חיפה ברגע האחרון, נמנעה העברה שלו, והוא חזר לאום אל פחם. מוסיף לה המון. סרדל, הנה סמדיה, עובר יפה. שוב סרדל, נכנס טוב, יכול גם לבעוט מכאן סרדל. מוסר טוב, איפה הבעיטה? שמש! מעל המשקוף. הנה הבעיטה הראשונה לשער, מגיעה בדקה השמינית, עידן שמש, מספר 24 על הגב, הרכש מהפועל ירושלים. מכין לעצמו את הבעיטה, בועט. אבל זה הולך גבוה מעל המשקוף. בכל מקרה, זה מדליק את הקהל. אפשר לומר, כמעט 3,000 אוהדים באצטדיון. וואו, לליגה הלאומית ובכלל. איזה כיף לראות את האצטדיון הזה מלא. תענוג, שמש. שמי חזק מדי עבור אמר. כדור הזה של פטרצי.
שמש לגיא דהן, כדור טוב עכשיו לסמדיה, ארבעה כבר בתוך הרחבה, סמדיה הולך לשמאל, עכשיו לימין, סמדיה יכול היה לפרגן לחברים שחיכו כבר לכדור, ועידן שמש בא בטענות, אני חושב שהוא צודק. מהלך הנוחי של אימנואל סמדיה, אם כבר ליוות אז ליוות ברגל החזקה בשמאל, הוא הולך ימינה, והכדור הזה רחוק רחוק מהשאר של מוחמד אבו ניל. אז אולי ריינה מחזיקה בכדור, אבל מי שמגיע למצבים בדקות הראשונות, בעשר הדקות הראשונות של המשחק, יום אל פחם המערכת במשחק הזה. הנה הוא שוב סמדיה, פטרצי, שוב סמדיה, כדור טוב שלו, עד שמגיע הבאבא, עוד שחקן עם ניסיון, בטח בליגה הזו, הפעם הכדור שלו הולך ליריב. סרדל. הלחץ הוא של אגייב, פוקסמן קרוב אומר להמשיך. פטרצי. עמית מחג'נה. אלו כבר דקות בעיקר של אימונים בהפועל תל אביב לעמית מחג'נה, אבל הוא חוזר הביתה לאום אל פחם. קפטן הקבוצה, שחקן נהדר, בן בן אשתי. שוב זהו מחג'נה, כדור ארוך, גיא דהן לא מגיע, וזה חוזר הביתה לשוער של בני ריינה, ואבו ניל ממהר, בועט את זה ללא כתובת. חוליו סזר, מלך השערים של בני ריינה, החלוץ הברזילאי הזה שכבר שנים כאן בישראל, מספר 9 על הגב, הוא החלוץ יחד עם בנג'מין קוקו היום של בני ריינה. קוקו ראשון, מסיקה, מוצא את ים כהן דווקא, עכשיו זהו הבאבא, כדור שלו לא טוב, לא מדויק, ויש את ההזדמנות עכשיו לאום אל פחם עם גיא דהן, סמדיה איתו, הכדור אליו, שלושה באדום כבר בתוך הרחבה, אבל הולכים שמאל עד לשמי, יש מספיק שחקנים בחלק הקדמי של אום אל פחם, מה עושה שמי? עובר את קוקו עד כאן, פטרצי מחזיר הביתה, עד לבן בנישתי, עוד יותר אחורני, תומר ליטבינוב, שחקן שמושאל ממכבי נתניה, אולי בשנה הבאה חוזר ליהלומים כשוער שני של דני עמוס, עם רז קרמי ירצה לקבל דקות בקבוצה אחרת. נתניה תחזיר את ליטבינוב שנמצא בעונה טובה. פטרצי, שמש, נאמיר אגה מגיע, שחקן צעיר שבא עם אדם עדיה מקאוקב, ילד מוכשר, מסיקה עכשיו. קהל של אום אל פחם, בכל פעם שמסיקה נוגע בכדור צועק בוז, אבל תראו מה הוא עושה לפטרצי. מסיקה, איזו נגיעה יפה, חוט בה, עם ההגבהה, קוקו! ערב טוב לבני ריינה, גם הם הגיעו למשחק כאן, והקהל שלהם בטירוף, הזדמנות יפה וטובה של הצהובים. זה מתחיל עם ריף מסיקה, השחלה בין הרגליים של פטרצי, ומשם נייל חוטבה, כמו בימים שלו בהפועל תל אביב, הקבעה כל כך רכה, כל כך יפה, אבל בנג'מין קוקו, מה החלוץ צריך יותר? כדור נהדר, אבל הנגיחה הולכת החוצה.
שמי. דן. נשאיר את זה טוב לעמר. עמר עם הביתה. בוחן את מוחמד אבו ניל. שתי הקבוצות רוצות את הנקודות, זה ברור. אף אחת מהן לא באה לשחק על טקו. מערכים מאוד התקפיים. גם של עמדה מעדיה מצד אחד. גם של מוטי וניר, שאומנם לא עומד על הקווים בשל הרחקה, אבל בהחלט הגיע לכאן במטרה ברורה כדי לנצח. אחרי הפסד לראשון לציון, ומלפחם מנסה להחזיר לעצמה קצת גם את הכבוד. אחרי אותה פרסה שגרמה לכך ששיתפו שחקן עם חמישה צהובים. וגם, ואולי בעיקר, בגלל כל כך הרבה אוהדים שמלווים את הקבוצה הזאת. שמש. כדור לא טוב שלו עד לאבאבא דווקא. מחזיר את זה לאבו ניל אחורנית, גיא דהן יעשה את הלחץ. אייזק נורטי משאיר את זה עכשיו לקוקו, מקבל חזרה. מסיקה רוצה לנהל את ההתקפה, דווקא הולכים שמאלה. מספר 27, זהו אשרף רבח. מסיקה. בריק רוצה את הכדור באמצע, כמעט ולא בא לידי ביטוי. ב-15 דקות הראשונות יניב בריק, עוד שחקן אקס ליגתל. מכבי חיפה, מכבי פתח תקווה. משחק גם במכבי נתניה. אבאבא, הנה מסיקה, יבוא לנהל את ההתקפה של הצהובים כשקוקו וסזר מחכים לכדור שלו, אבל הוא הולך ימינה, רואה נהדר את חוטבה. כדור לתוך הרחבה, מורחק פעם אחת. נורטי ראשון. אגה מחליק. ורואה גם כרטיס צהוב. נמיר אגה הוא הראשון שנכנס לפנקס של פוקסמן. וים כהן, איבד את הביתה החופשית הזו. קרוב מאוד למרכז המגרש, כהן ינסה להכניס את הכדור לתוך הרחבה. זה הבקשה. אבל הוא לא מקשיב, עכשיו הכדור אצלו ילך קדימה. בן בנישתי. פטרצי. נורטי ראשון, שמש. סרדל. תראו את סמדיה, תראו את סמדיה. אין נגיעת יד, זה ברור. לא כל נגיעת יד ברחבה היא עבירת יד. והקהל של אום אל-פחם יכול לבוא בטענות, אבל פוקסמן צודק. גיא דהן. יש שם נבדל. בינתיים המשחק נעצר לטיפול. אחד השחקנים של אום אל-פחם. זהו סמדיה.
זמן טוב לבקש מכם לעזור לנו לבחור את השחקן המצטיין. אתם כבר יודעים מה עליכם לעשות, יש גם פרסים, מתנת. Pure Scott, award-winning blended Scotch whiskey. Taste like gold. LG OLED, טכנולוגיית הצפייה המתקדמת בעולם. The new standard, LG OLED, the king of TVs. הקשה של הפיצה. בואו, מישהו צריך להרים לו, לא? Timberland Final Sale. 1 plus 1 מתנה על כל קולקציית הביגוד. Timberland. גאטו נגרו, היין עם החתול. חדש, גם בלבן. קולקציית הסקי של קולומביה. Made for Powder Power. קולומביה. ב-21 דקות של כדורגל עידן שמש עכשיו יוציא את אום אל-פחם קדימה וזוכה בקרן. בן בנישתי עולה למעלה, גם עמיד מחצ'נה הקפטן. ואפשר לספור שישה שחקנים באדום, סמוך ובתוך הרחבה של בני ריינה, כל שחקני השדה בצהוב נמצאים שם, והסכנה כבר לא קיימת בהתקפה הזו. מסיקה, נורטי, עכשיו זהו הגייב, אין עבירה. נורטי ראשון, בריק, עכשיו זהו מסיקה, הגייב, מחזירים את זה לאבבא, עושים מעט להרגיע אחרי הדקות האחרונות שבהם אום אל-פחם הייתה זו שהכתיבה את הקצב. אבבא, מסיקה, הגייב, אבבא, עגה, חוטבה, שוב ערה. בריק. זה יפה עם הכדור עד כאן. מסיקה, עבירה עליו. מסיקה, לא עובר את ים כהן, מחזיר את זה אחורנית. רבח, הגייף, נורטי, חוטבה, מסיקה, בריק רוצה את הכדור באמצע, מסיקה הולך על הגבעה. על קוקו, סזר עכשיו, מחזיק טוב את הכדור, חוטבה, שוב סזר עם הביתה, בריק, הולכים שמאלה, זהו רבח, קוקו וסזר בתוך הרחבה, הכדור עולה, קוקו ינסה, מסיקה ינסה, נו, והוא בועט לרשת החיצונית. התקפה יפה של בני ריינה, עם עוצמה כזאת, כמו שיש לקבוצה של אדם עדיה בחלק הקדמי, הפיזיות גם של סזר וגם של בנג'מין קוקו, שהם מסוגלים עם הגב לשמור על הכדור ולהוריד לחברים שלהם, זה יתרון מאוד מאוד גדול בליגה הלאומית. ריף מסיקה כמעט עושה את ה-1-0. עשר
25 דקות של כדורגל 0-0, אבל 0-0 טענו כאן בין אום אל-פחם לבני ריינה, קרב צמרת לוהט בליגה הלאומית, 4 נקודות בלבד, מפרידות בין השתיים, שתיהן חדורות מוטיבציה ומטרה אחת ברורה, לעלות ליגה בסוף העונה הזו, להצטרף לליגת העל. שמי בריק מתערב ולוקח כדור שוער של ליטווינו, לסזר, אחד שני מתערב, קוקו ראשון, לא היה בנבדל סזר, קוקו יוצא קדימה, זהו חוטבה, בריק מאחוריו, עכשיו הוא רואה אותו, יש עבירה, אומר פוקסמן של גיא דיין, עוד שחקן שגדל במחלקת הנוער של מכבי חיפה. בסיקה. אחד שני מרחיק. לא הסתיימה התקפה, כי זהו שוב חוטבה. משחק יוצא מן הכלל שלו עד עכשיו, 27 דקות של כדורגל. הקפטן של בני ריינה מזכיר נשכחות. נורטי. הוא מנהל את ההתקפות מאחור, עד שמגיע מסיקה ובריק. הנה הוא, והוא הבבא, עבירה עליו. נורטי, מסיקה. בריק אגייב מאבד את הכדור הזה, אשרף רבח לוחץ שם, זה כדור צהוב. בן בנישתי, סרדל, הבא היה ראשון, אבל סמדיה נאבד את זה לאשרף רבח, שוב זהו הבאבא, עכשיו אגייב שיר למסיקה, כדור טוב, ימינה, חופשי לגמרי, נייל חוטבה, בריק עושה תנועה, גם אגייב, כדור לאגייב, טוב. חוטבה. חפש שם את מסיקה, זה יוצא החוצה.
תומר ליטבינוב, מבט את הכדור הזה למעלה. לא מתחילים לשחק מסודר, אום אל פחם. אלה כדורים ארוכים מהשוער, קדימה. קוקו. סזר. כדור יצא. פטרצי. סרדן. סמדיה, בן בן אשתי, מחג'נה, שוב בן בן אשתי, שמי לידו הולכים דווקא לצד השני, חצי שעה מאחורינו, 0-0 כאן בנוף הגליל, בין הפועל אום אל פחם למכבי בני ריינה, מקום רביעי נגד שני בליגה הלאומית, מחזור 26. ים כהן. פטרצי. שמי. מחג'נה, סמדיה, קצב קצת ירד בדקות האחרונות, די מובן, השקיעו כאן לא מעט ב-30 דקות הראשונות. ים כהן, עובר שם על קוקו, לא דבר פשוט, אבל הבאב הראשון משאיר את זה לאבו ניל, שוב זהו הבאב, שקט בשקט מעביר שמאלה לרבח, מסיקה עם העקב, מוצא דווקא את ים כהן, הנה ההזדמנות של אום אל פחם, סמדיה ראשון, איפה הולך הכדור של סמדיה? רחוק, רחוק, רחוק. טעות של ריף מסיקה עם החצי עקב הזה, הנה הוא מרים את היד, אומר סליחה, לוקח אחריות, למזלו, כדור של סמדיה, היה קרוב למסגרת, אנחנו עדיין ב-0-0. יניב בריק. האחורנית עד לאבבה. נורטי רוצה עכשיו את הכדור כדי לנהל את המשחק של בני ריינה, אבל זה הולך שוב לבריק. על הקו בצד ימין חוטבה, בריק הולך לשמאל. כדור לא טוב. דן ינסה להגיע לכדור הזה, חוטבה איתו. עידן שמש, כבר בתוך הרחבה גם סמדיה שם מצטרף. זה הולך החוצה. עוד מעט, יהיה לנו חילוף ראשון באום אל פחם. אנחנו בדקה ה-35. בר ירוחם ייכנס. Thank you.
ניף סרדל לא יכול להמשיך בגלל פציעה. בר ירוחם ייכנס במקומו. סרדל הרגיש את השריר. דקה 35, ירוחם ייכנס במקומו. קוקו אגייף רבח נורטי, הנה אגייף יכול גם לבעוט מכאן. אגייף, נו מתי זה יגיע? הולכים ימינה לחוטבה, עכשיו יש חמישה בצהוב בתוך הרחבה, חוטבה עם הקבעה טובה, קוקו לא מגיע ראשון אלא מחג'נה שמרחיק. שמש פריק גולש ומחיק לחוץ. בוא נראה את ההתקפה הזאת עכשיו מצד ימין של אום אל-פחם עם השחקן הטרי ביותר על הדשא, זהו בר ירוחם, עובר טוב עד כאן אבל פוגע בכדור, וזה יהיה כדור חמש. נורטי קוקו עושה את הפריצה קדימה, פריק אגייף, אין עבירה של פטרצי אומר פוקסמן, ושמש כבר נשלח צד ימין. בר ירוחם לגמרי פנוי, הנה הכדור אצלו, יכול גם לבעוט מכאן. ירוחם מחפש את המסירה, מסירה טובה אבל לא יצא מזה כלום, אולי עכשיו נראה משהו, יש שם עבירה וזה יהיה כדור צהוב. סזר יכול להדפיק את הכדור הזה, גם מצליח, הוא לא בן בנישתי, עופר יפה סזר עד שמגיע מחג'נה. איזה שחקן נהדר יש לאום אל-פחם, עמית מחג'נה, לא משחק ראשון שאני רואה אותו פשוט יש לו את זה בגדול. הנה פריק, נורטי, סזר מתחיל את הפריצה קדימה, גם קוקו, זה הולך לריף מסיקה, הוא זה שמנהל את ההתקפות יחד עם פריק של בני ריינה. נורטי, שחקן גנאי, בן 21, אייזק נורטי, הרבה מאוד כדורגל, כישרון צעיר ומבטיח. נייל חוטבה, שתי הגבעות נהדרות שלו כמעט הובילו לשער, הפעם הכדור חזק מדי בידיים של ליטפינוב. בר ירוחם, ארבע דקות על המגרש, המגן הימני שהחליף את סרדל שנפצע, עכשיו סמדיה החליף צד, עבר לשחק בשמאל,
אום אל פחם עברה לשיטה של שלושה בלמים. סמדיה על קו שמאל, בר ירוחם על קו ימין. שמי, מחג'נה, בן מישתי, הם שלושת הבלמים. הנה שמי. משאיר את הכדור הזה טוב לים כהן. ירוחם. ירוחם חייב להוציא, ירוחם, והנה הביתה של דני עמר. אוי, לאן זה הולך? אום אל פחם פספסה כאן הזדמנות גדולה לעלות ל-1-0. הכל היה מושלם, גם הכדור של ים כהן, גם הכדור של בר ירוחם, אבל מה עושה עמר? הנה אולי יצליח לחפות על הטעות שלו עמר. גיא דהן. ירוחם. חזק מדי אבל מצליח להשתלט עד שמגיע המגן השמאלי הנהדר של בני ריינה. יש שם גם עבירה שמצדיקה צהוב. פוקסמן נותן עבירה אבל משאיר את הכרטיס בכיס. כדור טוב למסיקה. עכשיו זהו אגייב, יכול גם לבעוט מכאן. אגייב הולך בשמאל, מעביר לימין, משאיר למסיקה. מסיקה הולך על ביתה, לא יודע אם לקרוא לזה ביתה, אבל עדיין הכדור אצלו. הנה בריק, עכשיו מעביר את זה לנורטי. מסיקה, חוטבה, בריק עושה את העקיפה, חוטבה הולך על הגבעה, זה מורחק פעם אחת עד לנורטי שהולך על ביתה. לא יצא לו. שלוש דקות לסיום המחצית הראשונה, 0-0 כאן בנוף הגליל. אום אל פחם בני ריינה 0-0, אבל שלא תיטו, המשחק הזה משחק טוב, קצבי. הזדמנויות ליד שני השערים. ואם אחת משתי הקבוצות האלה תהיה בסופו של יום בליגה הבכירה, כדורגל הישראלי יכול יהיה ליהנות לפחות מהקהל, כי זה תענוג לעיניים. עמר. שמי. סמדיה, לא בא לידי ביטוי בחצי הראשון בכלל. גם לא הילד הזה. ים כהן. עמר, עד כאן טוב. אבל זה אימון שוערים. אבו ניל. תופס את הכדור חזק, נותן לו נשיקה וממשיך קדימה. סזר בתוך הרחבה, גם אגייב, קוקו עם המסירה, מחג'נה מרחיק לחוץ, שוב מחג'נה שם שם את הרגל ומונע מבוכה בהגנה של אום אל פחם. חוטבה עם כדור חוץ ארוך, לא מגיע לקוקו, מגיע עד לבריק, עכשיו זהו קוקו, הוגע בפרצוף של פטרצי ובידיים של ליטווינוב. דקה אחת לסיום 45 הדקות הראשונות, אבל פוקסמן בוודאי יוסיף כאן כמה דקות בעקבות
עצירת המשחק אחרי האבוקות בדקות הראשונות של אוהדי, מצד אוהדי אום אל פחם לתוך המגרש. מעריך משהו בסביבות השלוש דקות, כולל החילוף שראינו בגלל הפציעה של סרדל, אז ירוחה מחליף אותו בדקה ה-35. עכשיו סמדיה, תוך הרחבה, פריק ראשון, מסיקה, אגייב לא מגיע, ים כהן יכול גם לבעוט מכאן, יש לו בעיטות טובות, אבל הוא מעדיף את הכדור אחורנית. מג' דרוש רוש כבר עם השלט, ארבע דקות, הגיוני לחלוטין, תוספת למחצית הראשונה. סמדיה, עמר, חוט בעיה ראשון, זה מגיע עד לשמי, הנה סמדיה, שוב שמי, ים כהן רוצה את הכדור, פטרצי מעביר את זה לסמדיה, עכשיו עמר, חוט בעיה שים שם את הגב, שם שם גם את הלב, והכדור! אז זה הולך החוצה, גיא דהן במצב הטוב ביותר שלו במשחק הזה, בתוך תוספת הזמן של המחצית הראשונה, מבצע יפה של סמדיה את עמר, ואז מגיע גיא דהן, גיא דהן שמשום מה, במקום עם הרגל, מנסה לנגוח את הכדור הזה וזה יוצא לחוץ. להגיע ראשון, סזר נאבק שם עם בן בנישתי, אגייב, רבח פנוי לגמרי להגביע כדור טוב לרחבה, פטרצי מגיע כדי להרחיק, שוב זהו רבח נלחם יפה על כל כדור, נוטרי, עכשיו אגייב, רבח נעטל בגיא דהן, נורטי רוצה את הכדור באמצע, הנה זה אצלו, חוטבה בצד ימין פנוי לגמרי, לבני ריינה משחקת כדורגל פשוט יפה לעין, בריק, רבח שקט בשקט מחזיר את זה הביתה עד לאבאבא, עכשיו נמיר אגה מדקה מוקדמת עם כרטיס צהוב, אבל עושה עבודה יוצאת מן הכלל טובה בהגנה במחצית הראשונה. רגע, תגיע השריקה לסיום המחצית הראשונה, קוקו זוכה בקרן, אולי הזדמנות האחרונה במחצית הזו לאום אל פחם לשמור על רשת נקייה, אמנואל רפאלי אומר כדור שוער ומטעה את פוקסמן, לא יכול להיות שמעמדה הכל כך גבוהה שלנו אנחנו רואים קרן, והכוון שבעמדה הרבה יותר טובה מאיתנו נותן את הכדור לאום אל פחם. קוקו מסיקה, רבח, עמר איתו, עדיין רבח ברגל ימין, כדור נהדר לחוטבה, אבל גם לאום אל פחם יש מגן שמאלי טוב, קוראים לו יאב שמי,
זהו, מסתיימת לה המחצית הראשונה, 0-0. משחק כדורגל טוב, גם של בני ריינה, גם של אום אל פחם. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה ומיד מיד. חזרתם אלינו לכאן לנוף הגליל, 0-0 בין הפועל אום אל פחם למכבי בני ריינה. מחצית ראשונה מצוינת של שתי הקבוצות, אבל שערים עדיין לא ראינו. חילוף אחד במכבי בני ריינה במחצית הזו, חסן חילו נכנס על חשבונו של נמיר אגה, שסחב כרטיס צהוב מהמחצית הראשונה, מן הסתם אחד השיקולים של אדם אדיה בחילוף הזה. נזכיר, בר ירוחם עוד נכנס במחצית הראשונה באום אל פחם בדקה 35 במקומו של ניב סרדל שנפצע. בני ריינה עכשיו התקפו את השער שמשמאל בחולצות הצהובות, מקום שני בליגה, 41 נקודות, אום אל פחם במקום הרביעי, 37 נקודות. מוטי וניר המאמן מורחק, יושב ביציע, עוזרו מעביר את ההוראות מהדשא. אז האם הסטטוס קוו יישאר, או אחת הקבוצות תעשה כאן שלוש נקודות חשובות בדרך אולי לליגה הראשונה בסוף השנה הזו? הנה ריף מסיקה, זהו בריק, מעביר לחילו, חסן חילו, מסיקה רוצה את הכדור אליו, הולכים דווקא לקוקו, לדווינוב יוצא וקולט. בן בנישתי, אבו ניל מחפש שם את סזר או את קוקו, קוקו יכול להגיע, אבל פוקסמן רואה עבירה של חוליו סזר, שמודה, מרים ידיים, אומר טעות שלי, שריקה נכונה. פוקסמן, שופט בכיר, שופט בינלאומי, נשלח למשחק הזה בדיוק בגלל ההתקפות האלו. נותנים הרבה כבוד לשופט הזה, השחקנים משתי הקבוצות, עד עכשיו עושה עבודה גדולה. פחות מדברים עליו, וזה מה ששופט רוצה, כמה שפחות לדבר עליו, זה אומר שהוא מעביר את המשחק טוב. עמית מחצ'נה, עכשיו זהו בן בנישתי, מחזיר את זה ללטבינוב, עמר, ראשון, אין שם עבירה על פטרצי, אגייב, משאיר את זה למסיקה, פוקסמן אומר להמשיך. סזר, נורטי, חיפש שם את אגייב, רבח, כדור לא טוב של סזר, נורטי ראשון, רבח מחזיר הביתה עד לחילו, שמש קיבל שם מכה, לא יכול להמשיך, ועכשיו אום אל פחם יחזירו לבני ריינה את הכדור. (מח)
קוקו. חוד בא. דן. סמדיה. קוקו ראשון, יש עבירה עליו. צידו של ים כהן. חמש דקות בתוך המחצית השנייה. אפס אפס, אום אל פחם נרנה. מסיקה. בריק. יש עבירה עליו. מצידו של פטרצי. מסיקה יגביע את הכדור הזה פנימה. קוקו וסזר. וגם הבאבא בתוך הרחבה, הולך דווקא שמאלה, רבח, קצר מדי, נורטי, מחזיר את זה אחורנית עד לבריק, עכשיו מסיקה, רבח, נרנה תתחיל מההתחלה, מהבוניל. יד יד, פוקסמן רואה את מה שאנחנו ראינו, אולי הטעות הראשונה של מחג'נה, ועכשיו זו כבר הזדמנות להגבהה מצידו של מסיקה. גם סזר לידו. גם נורטי יכול לבעוט מכאן. האם מסיקה הולך על ביתה? או הגבעה? מסיקה מגביע. מי ראשון? אף אחד. שני שחקנים בצהוב יכלו היה לגעת בכדר הזה. גם חסן חילו. גם חוטבה. אף אחד מהם לא הגיע. גם הבאבא, גם הוא יכול היה להגיע. ליטווינוב, עם כדור ארוך. דן לא מגיע. וטרצי, ירוחם. עוד היפה של אגייב ורבח. הנה אגייב. מסיקה. כדור טוב שלו. הנה הוא. מסיקה עם כדור טוב. סזר. רואה את ליטווינוב. קורא את המהלך קודם. סזר. לא עובר את שמי. בן בן אשתי. מחג'נה. פטרצי. שוב בן בן אשתי. אין תנועה ללא כדור של שחקני אום אל פחם בחלק הקדמי. אז ים כהן בא כדי לעשות סדר, אבל מחזיר את זה אחורנית. שם היא לבד, כדור אצלו, הוא יצא קדימה. סמדיה, נגיעה שנייה שלו במחצית השנייה בעשר דקות, לא מספיק, לא טוב. כדור גבוה, גיא דן לפני הבאבא, אבל חילו שם מחסה,
ומוציא את ריף מסיקה עם הטייה אחת טובה. משאיר את זה לקוקו, עכשיו משחק על הקו, קוקו. כדור לסזר, שמגיע ראשון, אבל בן בנישתי מרחיק. חילו. נורטי. מסיקה. רבח. אגייב עובר טוב את פטרצי. משאיר את זה לבריק. שמאלה לרבח. מגביע בימין, קוקו ינסה. הרחקה של הגנת אום אל-פחם. גם סמדי הבא כדי לסייע, אבל הבא בראשון. עכשיו ים כהן ינסה להוציא את הקבוצה שלו קדימה, עם גיא דהן. ים כהן מתמאמה, עכשיו הוא מוצא את סמדיה, דהן בתוך הרחבה, גם עידן שמש, כדור אצל דהן. רבח מגיע ראשון כדי להרחיק, וזה חייב להיות צהוב לים כהן. פוקסמן במקום. כרטיס ראשון, צהוב, לקבוצה המארחת לאום אל-פחם, אחרי שמוקדם יותר במחצית הראשונה, נמיר אגה שכבר הוחלף, קיבל גמרו את הכרטיס הצהוב. עד 10 דקות של כדורגל במחצית השנייה, 0-0 כאן בנוף הגליל, אום אל-פחם מול בני ריינה. כדור ארוך, סזר משאיר לקוקו, עכשיו זהו מסיקה. רבח מאוד פעיל בעמדת המגן השמאלי במהלך כל המשחק הזה, אשרף רבח, שגם בא כדי לחלץ. עכשיו זהו מסיקה, קוקו עושה את התנועה, שמי ראשון, ים כהן, סמדיה, כהן. אחד שניהם, בן בן אשתי. ים כהן, סמדיה. עמר כבר בתוך הרחבה, כמעט כובש כאן שער מבלי שניסה בכלל, אבל הכדור הזה יוצא החוצה ויש את בני ריינה. בר ירוחם יוציא את כדור החוץ. רבח היה ראשון, אבל זה מגיע עד לבר כהן, לים כהן כמובן. עכשיו זהו סמדיה. גיא דן רחוק מהשאר, מקביע פנימה, אבוניל עודף לו טוב, הנה ההזדמנות של כהן. ואום אל פחם עם פטרצי, ההגבהה שלו חזקה מדי ויוצאת החוצה.
2,000 אוהדים של אום אל-פחם הגיעו לכאן לנוף הגליל, אבל יש עוד מאות אוהדים של אום אל-פחם בבתי הקפה שם בעיר, יושבים וצופים במשחק ומחזיקים אצבעות לשחקנים שלהם. אחרי הפרסה בראשון לציון, אום אל-פחם מחפשת כאן ניצחון כדי להחזיר אותה חזק לעניינים, והיא פותחת טוב יותר את המחצית השנייה, אבל לא עם כדורים כאלו של שמי, שלא מוצא שם את דהן, ומיד חילוף נוסף באום אל-פחם, חילוף שני במספר. אמיר לוי יהיה החילוף הבא. סזר לא מגיע, פטרצי נוגח לא טוב, כדור יהיה של רבח. חסן חילו, אבאבא, כדור טוב ימינה, עכשיו צריכה לבוא גם הגבעה טובה, קוקו בתוך הרחבה, גם סזר, אבל תחנה אחרונה, עמיד מחג'נה מסיקה, חיכה לכדור הזה מצד בריק, אבל זה הולך לא טוב לתוך הרחבה, ואום אל-פחם יוצאת עם בר יחורחם, עובר יפה עד כאן את מסיקה, הגייב כמעט שם סופק צהוב על עבירה לא ספורטיבית. דן, רחוק מהשער. ים כהן שיחק כאן בנוף הגליל, עוד בגלגול הקודם של נצרת עילית, אם אני זוכר נכון, הכיר את האצטדיון הזה היטב. הנה הוא עם הכדור, משחק טוב לים כהן, רק דיברתי והנה הוא איבד כדור. סזר, גם אבו שקר ייכנס וגם אמיר לוי, חילוף כפול באום אל-פחם. ברגע שהכדור יצא החוצה או שהמשחק ייעצר, שישים ושלוש דקות של כדורגל, 0-0 בני ריינה אום אל-פחם כאן בנוף הגליל. אגייב לחסן חילו, את קוקו עם הרוחב, סמדיה בלי עבירה, מוציא תום אל-פחם קדימה, זה 4-4, אבל סמדיה מתעכב וגם פטרצי, והכל נורא איטי במשחק של אום אל-פחם בדקות האלה. סמדיה, פטרצי, בן בנישתי, מחג'נה, מאבד לסזר, מסיקה, פתח רגליים, חשב שהגייב יבין את התרגיל, למזלו חסן חילו מגיע, ועכשיו יהיה חילוף, חילוף כפול, אמרנו דקה 65, נני עמר יצא, נכנס מספר 10 אבו שקר, אבו שקר ייכנס במקומו. גם ים כהן שספג כרטיס צהוב מסיים את התפקיד שלו.
בהצלחה ובלבחן. אמיר לוי נכנס במקום. חג'נה מיד מגיע לאבו שקר, נותן לו את סרט הקפטן. כך צריך. הוא מראה על הכבוד הגדול שיש בין שני השחקנים האלה ובכלל. הוא מלפחם, הוא בבני ריינה, משחק שאולי היה נראה נפיץ בהתחלה עם יחסים לא כל כך אהובים על ידי שני הקהלים והקבוצות, אבל אחלה. אבו שקר, לוי, הבא בראשון, כדור חוץ לאום אלפחר. עידן שמש לא בא לידי ביטוי במשחק הזה עד עכשיו. גם גיא דהן, ראינו אותו במשחקים הרבה יותר טובים. ומלפחם חסרה עדיין את איתי טאקו המצוין שהתחיל את המשחק, את העונה הזו, ואז נפצע. בן בן אשתי ראשון מעל מסיקה. סמדיה. כדור חוץ לבני ריינה. בלי עבירה. עבודה נקייה וטובה של אייזיק נורטי, שחקן הגנאי בין ה-21 של בני ריינה, מאוד מאוד מרשים במשחק היום. הביטחון שלו, בשקט שלו עם הכדור. קוקו חיפש שם את סזר. תקשיבו לקולות, תראו איזה יופי, איך הקהל של אום אל-פחם מצד אחד מדליק את הקהל של אום אל-פחם מהצד השני. איזה יופי. פוקסמן עכשיו עוצר את המשחק, נקרא על ידי מאץ' רושרוש השופט הרביעי, שמזהיר שם את אחד מיושבי הספסל. בפעם הבאה הם יראו גם כרטיס אדום. קוקו, סזר, פריק, קוקו, חוטבה, אבב. 70 דקות של כדורגל, 20 דקות לסוף. אנחנו 0-0 עדיין. מחצית ראשונה הרבה יותר טובה מהמחצית השנייה עד עכשיו. מסיקה, כדור טוב עכשיו לאגייב, קוקו וסזר מחכים לכדור, רבח מגביע לתוך הרחבה, מי עולה ראשון?
אחת שנה, יחד עם שמי מרחיקים את הסכנה, גם גיא דהן בא כדי לעזור להגנה שלו, וזה אצל עידן שמש, לבד לגמרי, מחכה לעזרה, הנה היא מגיעה עם אבו שקר. זה היה פטרצי. גיא דהן. הנה פטרצי, אבו שקר, הכדור אצלו. אחד השחקנים הכי רעננים על הדשא. אמיר לוי, מעביר את זה ימינה לירוחם. סמדיה עושה את הפריצה מצד ימין, הנה הכדור אצלו עכשיו. ברגל שמאל, מעביר את זה לאבו שקר שמאבד כי יניב פריק שם שם את הרגל. קוקו, סזר רוצה את הכדור על הקו. סזר מול מחאג'נה, קשה מאוד מול הבלם הנהדר הזה שעכשיו עושה עבירה. פוקסמן קרוב, רואה שם עבירה, מחאג'נה אומר לא היה כלום. זו הזדמנות טובה עכשיו לבני ריינה לעלות על הלוח. 72 דקות של כדורגל כאן אצלנו בנוף הגליל. ריף מסיקה כבר הולך לקחת את הכדור הזה. קארם ארשיד יהיה החילוף הבא של אדם עדיה, יחליף את אגייב. הקהל אוהב אותו, נותן לו עידוד. ואמיר אגייב נתן את כל כולו היום, היה לא רע במחצית הראשונה, מחצית שנייה כמו יתר החברים שלו נחלש. קארם ארשיד, עוד שחקן שיודע להפקיע, נכנס במקומו. ספסל טוב יש לשתי הקבוצות האלה. ריף מסיקה ליד הכדור הזה, יכול גם לבעוט. מסיקה הולך על הקבעה, וזו הנגיחה של חילו. אין מי שישלים את זה לרשת. בכל מקרה, רוסטי טליס, הכוון הרחוק מאיתנו, מניף את הדגל. וזה נבדל. שמש, כדור טוב לדען. איזה עבודה של חוטבה היום, פשוט לעמוד ולמחוק כפיים. לא ילד השחקן הזה, רגע, סזר לטפינוב ראשון. דקות טובות של שתי הקבוצות בדקות האלה, 17 דקות לסיום המשחק, 0-0, אבל 0-0 כיפי, גם בגלל האווירה שיוצרים הקהל של אום אל-פחם והקהל של בני ריינה, גם בגלל הכדורגל של שתי הקבוצות האלה. לוי. ירוחם פותח על הקו, לוי לא רואה אותו. אולי עכשיו, עם פטרצי, סמדיה, לוי, נבדל שם. הנה הוא מרים את הדגל, עמנואל רפאלי. וצודק הכוון. משחק טוב לצוות השיפוט כאן היום, מרשותו של דוד פוקסמן. אפשר לפרגן גם לרוסטי טליס ולאימנואל רפאלי הכווני, מאץ' דרוש, השופט הרביעי עושה עבודה טובה גם הוא על הקווים, מרגיע את המאמנים ואת הספסלים. לדווינוב. שמש לא במשחק היום. אולי נראה אותו עכשיו עושה משהו. דהן, מעביר את זה לאמיר לוי. שמש כבר בתוך הרחבה, גם סמדיה, גם גיא דהן הגבוה. כדור עולה, אבל שחקן הטוב ביותר על הדשא, אייזיק נורטי, מצליח להרחיק. אום אל פחם תהיה לה עוד הזדמנות. כדור שוב עולה לרחבה. חילו ראשון. פטרצי, סמדיה בקו. ירוחם ינסה להגיע, מצליח להדביק את הכדור ולמצוא שוב את פטרצי.
נורטי שם שם את הגוף. אין עבירה. כדור סתמי. אום אל-פחם בדקות האלה איזו שיוזמת, איזו שמכתיבה את הקצב, איזו שמנסה. 14 דקות לסיום המשחק ללא תוספת זמן. נורטי, סזר מאבד, כבר אין לו אוויר. אדם אדיה אולי צריך לחשוב כאן על חילוף. בינתיים אמיר לוי, כדור לעידן שמש. שוב הוא לא מוריד את הגוף, עידן שמש קיבל כדור, יוצא מן הכלל טוב מאמיר לוי, אבל מה אם להוריד את הגוף, אדון שמש? אפילו לא למסגרת. ירוחם יוציא את כדור החוץ, מוצא את נורטי, איכשהו הכדור שוב מגיע אליו. לוי, ירוחם, סמדיה, לוי, אבו שקר רוצה את הכדור אליו. הולכים שמאלה עם שמי, עכשיו אבו שקר עם חוטבה, כדור מוגבה פנימה, חילו ראשון, מסיקה, כמה הוא חכם, עם הראש, מחזיר את זה הביתה לשוער שלו. מסיקה לא מבין למה אבו ניל היה צריך לשלוח את סזר לבד. במקום לתת לשחקנים והחברים שלו קצת אוויר. אז האם הסטטוס קוו בצמרת של הליגה הלאומית יישמר בין שתי הקבוצות האלה? ארבע נקודות מפרידות בין בני ריינה לאום אל פחם. אולי ארבע נקודות גם בסיום המחזור הזה. עוד 12 דקות ללא תוספת זמן, נדע את התשובה. חילו. הרשיד אפילו לא רץ לכדור הזה. את רצי ראשון. ירוחם. שמש ראשון, סמדיה, גיא דהן, שוב סמדיה, אבל הבבא שם שם רגל. לוי, סמדיה, שלושה באדום בתוך הרחבה, כדור הזה עולה טוב. בריק מצליח להרחיק. קוקו ראשון, מסיקה עם הלחץ עד לליטווינוב. מתנאל תדסה עורך גם הוא את ההכנות האחרונות לפני שהוא נכנס לשדה. חוטבה עובר טוב, חוטבה, סזר, חוטבה. בריק יכול גם לבעוט מכאן, יניב בריק עם ההגבהה פנימה. הרחקה. עבירה על שמש. הצעה לתת חוק יתרון, ברגע שראה פוקסמן שחוק יתרון לא מומש, שורק לעבירה. מיד תדסה ייכנס, שחקן שמגיע מליגה א', שחקן מאוד מאוד מוכשר,
מי שלא היה בנוף הגליל לא מבין את רמת הקור שיש כאן, בטח בשעות הערב המאוחרות. הרבה יותר קל לרוץ מאשר לשבת. אולי בגלל זה אנחנו רואים שהקצב לא יורד יותר מדי. עוד מעט כאמור תדסה ייכנס, אבל בינתיים ההתקפה הזו של אום אל פחם קרם הרשית מאבד עכשיו את הכדור וזה יכול להיות מסוכן. סמדיה עם המהירות, עדיין סמדיה מעביר לרגל שמאל, הרשית מגיע כדי לתקן את הטעות שלו ושולח את ריף מסיקה קדימה. מסיקה מצד ימין, קוקו, איך הוא רואה אותו יפה, קוקו יגיע לכדור הזה, מסיקה מצטרף, גם סזר, ומסיקה מרים את הידיים ואומר, חביבי, למה? למה כל כך מהר? אום אל פחם, עם אמיר לוי, למי אתה מקביע? יש שם רק שחקן אחד, זהו שמש בתוך הרחבה, קצת להפעיל שיקול דעת, אדון לוי, שחקן שנכנס לא מזמן, צריך להיות רענן, לא עייף. רבח, משחק טוב מאוד למגן השמאלי של בני ריינה, גם לאבבא, משחק נקי מטעויות. אבל זה האיש של המשחק בעיניי, אייזיק נורטי. שחקן זר שמשדרג את בני ריינה, גנאי בן 21. חילו, תדסה כבר על קו החילוף כדי להיכנס לשמונה הדקות האחרונות. חילוף יהיה גם באום אל פחם. קונטה ייכנס. בריק. אבבא. חילו. שוב אבבא. איבוד כדור שלו. דען יוצא קדימה. נעל חוט בבא כדי לסייע להגנה. יורד מספיק מהר. עדיין דען. עם הגוף משחרר את זה טוב. לוי. בן בנישתי. מחג'נה, ירוחם, שוב מחג'נה. אלפא, אלפא! אבו שקר, הכדור אצלו. נס ציונה. באחת אחת עם בני יהודה. וזה בוודאי משמח את הקבוצות שכאן. על הדשא. נורטי. מסיקה. שש דקות ועוד 30 שניות לסיום המשחק הזה. תוספת זמן תהיה כאן של 3-4 דקות בכל מקרה בגלל החילופים. עוד מעט גם קונטה ייכנס. מהצד של אום אל פחם גם תדסה מבני ריינה, אבל זה יקרה רק כשהכדור יצא. אדם אדיה צורח על השחקנים שלו לצאת קדימה, הוא רוצה את הניצחון. אדם אדיה לא לשחק על השעון. חוטבה, מגיע הראשון, מוצא את בריק, אין שם עבירה, אומר פוקסמן, אום אל פחם בהתקפה, כדור, אז זה אצל אמיר לוי, בועט מרחוק, פוגע בנורטי. סמדיה, הרחקה. כדור חוץ,
יש של אום אל-פחם והמשחק מתחמם שם, אבל עמנואל רפאלי הכוון עומד ומרגיע. גם פוקסמן מגיע כדי להרגיע שם את העניינים. כדור חוץ לאום אל-פחם, אנחנו מסתכלים על השעון, עוד 4 דקות ו-30 שניות לסיום המשחק הזה. בינתיים חילופים גם בקבוצה של אדם עדיה וגם בקבוצה של מוטי וניר, שהיום יושב ביציע בגלל הרחקה. בנג'מין קוקו הוא זה שיוצא, טדסה נכנס במקומו, גם קונטה באום אל-פחם ייכנס. אנחנו מסתכלים על השעון, עוד פחות מ-4 דקות לסיום 90 הדקות של השופט הבינלאומי דוד פוקסמן. גיא דהן מסיים גם הוא את המשחק, קונטה ייכנס במקומו. בהצלחה קונטה, כל הכבוד דהן, יאללה אל-פחם. שלוש דקות, זה מה שנשאר לנו עד לסיום המשחק הזה ללא תוספת זמן. 0-0. האוזן כבר שמע מה עשתה נס ציונה מול בני יהודה, או מה היא עושה בדקות האלה. המצב שם שוויון, הסטטוס קוו נשאר כרגע, אבל בני ריינה ואום אל-פחם מחפשות את השער. כדור הזה טוב, קארי מרשיד לא מצליח לעצור, ובני ריינה מפספסת כאן הזדמנות טובה. קונטה אלפא מסיירה ליאון, שותפו של סמדיה בדירה באום אל-פחם. נס ציונה עולה עכשיו ל-2-1, תוצאה שבוודאי מגיעה גם לאוזניים של שני המאמנים שנמצאים כאן במשחק שלנו בנוף הגליל. בני יהודה משווה, וואו, פנדל, אלי רנטר, איזה משחק יש להם שם. שוב חזרנו למצב של סטטוס קוו. הליגה הלאומית, גבירותיי ורבותיי, תמיד מעניינת, תמיד מותחת, אבל עכשיו אנחנו עם בני ריינה, ועם ההזדמנות הזו, הביתה מעל המשקוף, יש שם קרן. אבל אשרף רבח, כמה מגיע לו לכבוש היום שער לשחקן הנהדר הזה של בני ריינה, גם בהגנה, גם בהתקפה, מגן השמאלי, פשוט מרשים. הקהל של בני ריינה בטירוף, הקהל של אום אל-פחם בטירוף, ואנחנו לכדור קרן של ריף מסיקה. 7 שחקנים בצהוב בתוך הרחבה, כל שחקני השדה של אום אל-פחם גם הם שם. כדור הזה עולה, מגיע לטדסה, מורחק פעם אחת, פריק שם כדי להוציא את ריינה להתקפה נוספת עם רבח. צד ימין פנוי לגמרי, מסיקה לא רואה. ארשיד זוכה רק בחוץ. לבני ריינה, ארשיד נכנס לתוך הרחבה, אבל גם נגמר לו המגרש. תוספת זמן, 3 דקות תוספת זמן.
למחצית השנייה. שמש, סמדיה, עכשיו יש סתם עימותים מיותרים בין הקהלים, עד עכשיו זה היה פשוט נהדר, חוויה לעיניים, והתמונות האלה בעייתיות. סמדיה, משאיר את זה לרבח. כדור לסזר, עכשיו זהו בריק, יכול גם לבעוט מכאן בריק עם ההגבהה, וההזדמנות! מה עושה את הדסה? יכול היה לקנות את עולמו, כמה שזה היה קרוב, אבל תדסה לא האמין. שני חילופים נוספים של בני ריינה כדי להעביר את הזמן. פיליפ מנה, חלפי, כנסו אם יהיה זמן. חוטבה, עבירה, הנה החילופים, חילפה, פיליפ מנה, ייכנסו כדי להעביר את הזמן. לא, פוקסמן סוגר את המשחק הזה, מסתיים לו המשחק. בני ריינה 0, אום אל פחם 0, פער 4 נקודות נשמר. לשתי הקבוצות עדיין סיכוי, וסיכוי גדול, לסיים את העונה הזאת במקום שמוביל לליגת העל.